Allez, Emmanuel, alors marche dans mon ordre, quoi. Il a des médiums. Mani? Et médium. D'accord. Ah, וגם את לבתי. חבל, כאילו, בדיעבד לא הייתי צריך לקראת סבתי, שיהיה לנו מרוצים, כאילו, כבוד על המסלול, אבל גם ככה יהיה מעניין. כן. היא תוקפת יאיר! יפה יאיר.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums. Hitting this lap then, come into the pits at the end of this lap. Go, go. You'll be racing on the exit. That was our last stop. No more scheduled pit stops.
there's 5 laps of fuel remaining. There's 3 laps of fuel remaining. We're not going to be able to run in this engine mode much longer. We're about a lap over target. Drop down to mix 2 soon.
This is your final lap of the race. There's only one lap of fuel remaining. The car in front is 6.1 seconds. אוגן, מה קורה עמי? איזה בסה. קודם כל היה מרוץ מצוין, באמת, כל הכבוד. נכון. לא, לא לך, אמרתי לעמי. איזה בסה שהחלקתי בפנייה שם, ראית איפה החלקתי. סתם, סתם, מרוץ יפה גם. כן, ראיתי, למה? לא ראיתי, כאילו הסתכלתי אחורה, אבל מה קרה? בהרפין, נתת יותר מדי גז? כן, טיפונת. ממש נגיעה והסתחררתי שם. איזה בס, אחי, זה היה חצי נכון, היית לוקח מקום שני. נכון, היה לי 2.2 שניות מהעיר. סתם הרסת לי ניצחון על המסלול, עמית. בסה. לא, סתם הרסת לי ניצחון על המסלול כשעקפת אותי חזרה. היה בינינו איזה מגע, אבל ניסיתי להשאיר לך שם כמה ש... לא, לא בגלל זה, לא בגלל זה, לא בגלל זה, אתה לא אשם בכלל. עצם העניין שעקפת אותי חזרה, לא כשאני עקפת אותך חזרה. כן, אבל היה שם בסדר, נכון? אני מאוד נזר, אתה יודע, להשאיר מקומות. מה, לדעתי היית טיפה אגרסיבי, אחרי זה אני בחזרה הייתי אגרסיבי, אבל יאללה אחי, אני נמאס לי כבר שאתה כזה חלבי. אני שמח שאתה התעקשת שם קצת ולא ויתרת. באמת זה לא כיף, שי הרבה פעמים נגיד מבטר, זה לא כיף שהם מבטרים לך. כן. לא, היה סייד בי סייד, מתישהו, ויתרת בנקודה חכמה. אבל באיזה שלב הפתיע אותי, קצת הרגשתי קצת את ה... לא זוכר איפה זה היה, קצת את ה... אה, לא הקלטתי את זה. קצת נכנס בי. אבל ממש בסדר, כן. אני מדבר על זה שעקפת אותי בכלל לפני זה, לא שאני עקפתי אותך. כן. זה הרסתי את הקו מהעיר, אבל... אבל צמוד מאוד. כן. האקשן. כן, בוא נפתע, הופתעתי שהצלחתי לצאת ביניכם בזה. כמעט היה שידור חוזר של מה שאתם... לא, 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 פתאום. לא, כי לא היה, אין לי שליטה, זה בדיוק באותה נקודה. בסדר, אבל, בסדר, אבל אתם שניכם יצאתם ביחד, זה לא אותו דבר, אתמול הם הגיעו שניהם מבחוץ. לא, בינך וביני, יאיר יצא לפני שאתה הגעת. זה מה שאני אומר, אתמול הם הגיעו אליך שניים מבחוץ, ושניהם נכנסו לידך. נכון. זה היה שלישייה, זה לא היה שניים. אני ידעתי שזה דומה למה שקרה אתמול.